יש הר ארץ ישראלי שעליו מטפס שרביטן ומביטים אל החלק הגבוה של תל סוחו שגובהו 390 מטרים מעל לפני הים ועליו קבר שייח, קודם ניתן היה לראות אותו, אנחנו נראה אותו גם כשנהיה ממול בחירבת קייפה. אנחנו נמצאים כעת בחלק המרכזי של תל סוחו ותמיד תשאלו את עצמכם, אליזה וחנה, תשאלו תמיד את עצמכם מה היה הצידוק הקיומי מבחינת הספקת מים של היישוב העתיק. אז היה כאן מקור מים קבוע באר סוחו שנמצאת למטה במורד והיא כנראה שסיפקה את הספקת המים בתקופות הקדומות השונות שבהם ישבו כאן. חפירות נרחבות לא נעשו כאן, אבל היו כאן כמה סקרים, ובסקרים שנעשו בתל נמצאו שרידי חומות, יסודות של בתים, מערות מגורים, בורות מים, בורות לאיסוף מי גשם, גיטות, הרבים של גת, בתי בד ופריטים ארכיטקטוניים שונים. החרסים שבזורים על פני השטח, ואתם יכולים להסתכל ממש פה למרגלותינו, הרבה מאוד חרסים, מעידים שהיה כאן יישוב רצוף מהתקופה הישראלית, כלומר מהמאה העשירית לפני הספירה ועד ימי הביניים. סוחו נזכרת בפעם הראשונה ברשימת ערי יהודה, בחטיבה הצפונית של ערי השפלה בספר יהושע ט"ו. הצורה סין וו חף וו סוחו מופיע גם כשם פרטי ברשימות היחס של שבט יהודה בדברי הימים א', ובתיאור המלחמה שכבר הזכרנו, פלישתים ישראל, גם כן מוזכרת סוחו. כיוון שסוחו די שלטה על הצומת, צומת הדרכים שהתפצלה לכיוון בית לחם ודרך אחרת לאדולם וקהילה והגיעה לבית צור, היא נמנתה עם הערים שביצר המלך רחבעם, מלך יהודה, כדי לחזק את ממלכתו. שישק, הפרעון המצרי, שעולה על ארץ ישראל במחצית השנייה של המאה העשירית, בשנת 925 לפני הספירה, מוסיף את סוחו כאחד הערים שהוא לכד. הרשימה של הערים שהוא תפס מופיעה במקדש עמון בקרנק שבמקדש.